על הנושא רושם, כאילו אנחנו מפחדים מהעולם שיגיד לנו, אתם מבצעים רצח עם או טיהור אתני. Ethnic cleansing. תראו באום איך הם מדברים. Oh, it's a genocide. It's a holocaust for the Palestinian people. אנחנו לא מפחדים מהעולם, מה העולם יגיד. אלא רוב העם ישראל והעם היהודי מעוניין בהשמדת העם המומצא הפלסטיני הזה שלא קיים. בגלל שהם בעצמם, הם בעצמם עושים את זה. הם עשו לנו טיהור אתני וטבח ושואה בשביל, בשמחת תורה בשביל העשירי. ולא לשכוח שחאג' אמין אל-חוסייני חאג', הוא לא חאג' ולא זב, הוא אמין אל-חוסייני, דיבר עם איך קוראים לו, עם היטלר, ואמר שכשהנאצים יבואו לארץ ישראל הם יבנו פה מחנות השמדה וריכוז. אז אנחנו צריכים לבנות להם מחנות השמדה וריכוז. השמדת העם הפלסטיני הזה של עזה והיוש, להשמיד אותם, זהו, מה הבעיה?